עכשיו, אני בכנסת הראשונה שלי, אני הבטחתי במערכת הבחירות, אחת הסיסמאות שלנו היה, אני מבטיח להיות נוכח בכל ישיבות המליאה של הכנסת, מהתחלת הסוף. שזה הדבר, לא נשמע, שאחד הדברים שהרגיזו את הקהל היה העולם המלא, הריק של הכנסת גם עכשיו. נוכחות נורמלית בכנסת זה 3, 4, 5 אנשים. ואני קיימתי את זה, והתחילה העבודה בכנסת, והחלטנו שאני אדבר בכל ישיבה של הכנסת. על כל נושא. זה היה לנו קל. א', עזר לי מאוד שהייתי עורך עיתון, מפני שעורך עיתון אתה עוסק בכל נושא. כשאתה עורך עיתון עובר תחת הידיים שלך כל נושא שבעולם. ואני הייתי עיתונאי, הרי זה אדם שיודע קצת מכל דבר, בניגוד לאקדמאי שיודע הרבה על דבר אחד וכלום על כל שאר הדברים. אז זה הכשרה טובה, להיות עורך עיתון זה הכשרה די טובה בשביל להיות חבר כנסת. ואני אדם סקרן, באמת כל נושא מעניין אותי, כמעט כל נושא. והיו לי המון רעיונות חדשים שהצטברו בראש לי בתקופת העולם הזה, במהלך העבודה בעולם הזה. ואנחנו החלטנו לא רק לדבר על כל נושא, אלא גם לחדש, להכניס נושאים מהסוג שהכנסת לא דנה בהם, שהם חיים לחיים הנורמליים ובכנסת לא מגיעים לכנסת. ונאמתי, סך הכל נאמתי בכנסת עכשיו, מישהי עשתה אחיין הכנסת עשתה קטלוג של כל הנאומים שלי, והגיע ל-635 נאומים, פי 10 יותר מכל אחר, מאז ועד היום. וחוץ מזה, אני התמחיתי בקריאות ביניים. עכשיו, קריאות ביניים זה יכול להיות ג'וק. מאיר פעיל שבא כמה כנסות אחרי, אז היה מחיה את חיי הכנסת בזה שהוא היה כל הזמן עושה ג'וקים בקריאות הביניים שלו. אני לא, אני השתמשתי בקריאת ביניים בתור תחליף לנאומים. והתמחיתי לתמצת רעיון שלם במשפט 1 או 2. וכך עשיתי, כך שחוץ אני חושב שבכנסת השישית נאמתי בטח נגיד 200 נאומים, יותר, 250 נאומים נגיד. אני גם עשיתי את זה אלף או אלפי קריאות ביניים. ושיגעתי אותם. והיה לי יתרון. למה כל חבר הכנסת קינאו בי, קנאה עזה? לא רק משהייתי סיעת יחיד. סיעת יחיד זה גן עדן. אין לך משמעת, אתה לא צריך להתחלק בזמן הדיבור עם חברי כנסת האחרים. אתה לא כבול על ידי החלטות, אתה עושה מה שאתה רוצה. וחבר כנסת, פעם אחת, זוכר יצחק נבון, שאז היה חבר כנסת מטעם רפי של בן גוריון, פעם תופס אותי ואומרת, אורי, אתה לא יודע כמה שאתה צריך להיות מאושר, אין לך ישיבות סיעה. וכן הלאה.